כלי חיתוך חדש שנוסף לנו בגרסת CS6 הוא כלי החיתוך בפרספקטיבה. כלי זה מאוגד מתחת לכלי החיתוך הרגיל, אנחנו יכולים לראות אותו כאן, והוא יכול לשמש אותנו באישור הפרספקטיבה של תמונות. בואו ניקח לדוגמה את התמונה הזו כאן, קובץ קוברד JPEG בספריית התרגול שלנו. את התמונה הזו צילמתי מגובה העיניים, 1.85 מטר במקרה שלי, והאובייקט עמד על הרצפה, מה שאומר שגם אם במידה קטנה, אנחנו רואים שיש כאן איזשהו עיוות בפרספקטיבה. אנחנו רואים שבעצם כאן יש התכנסות כזו כלפי מטה. בואו נפעיל את כלי החיתוך בפרספקטיבה, ונסמן עכשיו את הפריים שלנו. אנחנו יכולים לראות שיש לנו כאן בעצם מעין גריד רשת שעל פיו אנחנו יכולים למתוח וליישר את התמונה. על ידי הטיה של זוויות השליטה האלו. אני כאן נעזר, אם אתם רואים בגריד, לראות כאן שיש מרווח יחסית שווה גם פה, ובואו נראה אחרי האישור מה מתקבל לנו. אנחנו יכולים לראות שעיקר העיוות היה בצד השמאלי של השידה והוא עכשיו די נעלם. יש לנו כאן שידה ישרה והפרספקטיבה נראית הרבה יותר נכונה.